different this time. איילון צפון דחוף, דרך נמיר יכולה לשמש חלופה מצוינת. It's באמת שונה. different this time. 1, 2, 3, 4, hit! אהלן אמירה, מזל טוב, ואנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך כל האושר שבעולם, הלוואי והיינו יכולים לחגוג איתך את יום הולדתך ה-60 ועוד הרבה שנים, נחת, בריאות, הצלחה, ישועה. זאתי סידני הקטנה שהיית מחתלת אותה, וכל מתי שהיינו באים לארץ היית מחתלת בה. אז היא כבר עוד מעט בת 13. Happy birthday. אמירה, המון מזל טוב, עד 120, מאחלת לך המון אושר, אהבה ובריאות. את אישה מדהימה ואימא טובה, אוהבת אותך המון. מזל טוב לאחותי היקרה והמדהימה, שהאל יגמול לך על טוב ליבך, שתקבלי באותה מידה שאת יודעת לתת. אוהבת אותך. אמירה היקרה, אני רוצה לאחל לך יום הולדת שמח, המון מזל טוב, המון בריאות ואושר ושמחה ופרנסה, ובעזרת השם שעוד השנה סקירות נכדים, כולנו, ואני אוהבת אותך מאוד. לאמירה, המון מזל טוב. עד 120. שיהיה לך יום הולדת שמח. מאחלים גיא, רועי, עידו ואמא. לאמירה, מזל טוב ליום ההולדת. אני מאחלת לך המון בריאות, אושר, נחת מהילדים, חיים מאושרים עם בני. תמשיכי להיות אישה מקסימה, יוצרת, תופרת, מטפלת, מבשלת. אוהבת אותך מאוד, רותם. לאחותי היקרה, מזל טוב שעברת את חצי מהדרך שלך בהצלחה, והמשך דרך הצלחה בהמשך. אמירה, המון מזל טוב, עד 120. תמשיכי להיות האימא של כולנו, מקסימה, מדהימה, מלאת אור וחיים, והמשכת לך המון חיבוקים ונשיקות. אוהבת אותך המון, ומזל טוב. מזל טוב לאמירה! חצי יושב. לאמירה יקרה, מזל טוב לרגל יום ההולדת שלך, מאחלים זיגי וגילה, הרבה אושר ובריאות. היי אמירוש, המון מזל טוב. אני רוצה להגיד לך, וכבר אמרתי את זה גם מקודם בטקס הקודם, שאין אישה כמוך, שיודעת לעשות הכל פשוט, בכל מצב, בכל רגע נתון. את כמו האימא שלנו, למרות שיש לך 5 ילדים. בונבוני פה עושה בלגנים, אז שוב פעם, המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, ודייבי, מה יש לך להגיד? לאמירה, המון מזל טוב עד 120 שנה. את אישה מקסימה, שערי כמו שאת. תמשיכי להיות אישה נהדרת, בשלנית מצוינת ומדהימה בכל התחומים. אישה בעלת עצות זהב, ניסיון חיים, תמיד מייעצת לכולם, עוזרת לכולם, מצילה אותנו הרבה. לאמירה, גיסתי היקרה והאהובה, המון בריאות ואושר, עד 120, את אישה כישרונית, שיהיה לך הכל טוב, המון אושר. אמירה היקרה, שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120. תמשיכי להיות מגניבה, כלילה, ותמשיכי לעשות לנו קבב טעים כמו שאת יודעת לעשות. נאחל לך הכי טוב בעולם, ורק אושר ואושר. אני מעביר את הכדור. עד שהוא זורק. אמירה, מזל טוב, עד 120. המון אושר, בריאות, אהבה, נחת מהילדים. מאחלת לך את כל מה שאת מאחלת לעצמך ויותר. את אישה מדהימה. זכיתי להכיר גם את הבן שלך וגם אותך לעומק. אני אוהבת אתכם מכל הלב, ואני בעזרת השם נמשיך להיות קרובים אחד לשני ורק בשמחות. מזל טוב.
אמירה, הבת שלי הגדולה, השם יברך אותך בבריאות איתנה, רפואה, וכל הלב, שניתן לך חיים טובים ושלום ותראי בשמחת הילדים והבנות. אמן כן לעשות. יום הולדת שמח. היי, שלום אמירה, מזל טוב להולדתך לגיל 60. לאה ואני אוהבים אותך מאוד. אנחנו מאחלים לך אושר, שהילדים יתחתנו, שיהיו לך הרבה נכדים. כמה שאוהבים אותך, שמחים שהכרנו אתכם. ביי מתוקה. עד 120. לאחותי הגדולה והאהובה, את בשבילי דוגמה ומופת. כישרונית, חרוצה וטובה. שיהיה לך מזל טוב עד 120. לאמירה היקרה, החברה הכי טובה, שאני הכי אוהבת, תמשיכי להיות כזאתי עד 120, 60 עברו ועוד 60 יעברו יותר טובים ממה שעברת עד היום. ושיהיה לך חיים טובים, בריאות, אושר ואושר. משרה וחזי. לאמירה המדהימה והמקסימה, יום הולדת שמח. מה אפשר לאחל לבחורה ואישה מדהימה כזאתי? אומרים שמשפחה זה מה שיש, אבל חברים בוחרים. והבחירה בך היא הבחירה הכי טובה שהייתה לנו בחבורה. אישה עם לב ונתינה הכי גדולה שקיימת, לא ראיתי דבר כזה. מאחלת שכולם אצלנו ילמדו ממך ויהיו כמוך. אוהבים. לאמירה יום הולדת שמח מהמרוקאי שהכי אוהב אותך ומת עלייך. היי אמירה, אני אחות של הדס. שמעתי שיש לך יום הולדת, אז גם אני רציתי להגיד לך מזל טוב. אז שיהיה לך מזל טוב, את כל טוב, אושר, אושר, שמחה, אהבה ועוד. שתרגישי רק טוב, שיהיה לך שמחה מלאת חיים ונשיקות. מזל טוב. לאמירה המקסימה, מזל טוב ובריאות לכל החיים ולכל המשפחה. אחותי היקרה, מזל טוב, אוהבת אותך המון. אמירה דודתנו היקרה, אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה בכל מעשה ידייך. מאחלים בן תומר אלתר, אז שיהיה המון מזל טוב. לאמירה, גיל 60 הוא גיל מדהים, נופל בדיוק באמצע החיים. מי ייתן ויתגשמו כל משאלותייך, תרבי נחת מילידייך, וכמובן תזכי להיות סבתא לנכדייך, שתאיר לך השמש את דרכייך, באור של שלווה ואושר בחייך, והמון מזל טוב ליום הולדתך. מאחלים עובדיה ורחל. מזל טוב לאמירה, הרבה בריאות, אחווה ושלום, ושתישארי איך שאת מדהימה ומקסימה וחמה, והבית שלך פתוח. אנחנו אוהבים אותך, ושיהיה לך הרבה נחת. מזל טוב אמירה, אני אוהב אותך. מזל טוב. רגע, עכשיו בשקט. אמירה, מזל טוב, עד 120. אנחנו אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. את אישה מדהימה ומיוחדת במינה, ואת בשבילנו הרבה יותר מאמא אפילו. ואנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, כמו שאת טובה ומדהימה ויפה וחכמה ובעלת נתינה בלי סוף. שאלוהים יברך אותך ושיהיה לך את כל הגשמת החלומות ונכדים השנה בעזרת השם. אנחנו יודעים שזה אליה מספיק, ואני מסיימת מהר כי את אליה קשה להרגיע. ואוהבים אותך אמירה, נגיד לה 3, 4 ומה? מזל טוב! והולדת שמח! אמירה,
מזל טוב עד 120, תמשיכי להיות ככה כמו שאת. חביבה, נעימה, מתוקה, הכל כל טוב, ותהני מהילדים ומהמשפחה, מכולם. אמן. שמעת? יום שלישי יש לאמירה יום הולדת, היא בת 60. היי, הגיע התור שלנו. מזל טוב אמירה, דודתי היקרה, עד 120. אמירה, יום הולדת שמח, מאחלים לך הרבה אושר, בריאות ונחת וכיף. ושתמיד תמיד תהיי שמחה, מאושרת ומחייכת. נשיקות. מזל טוב אמירה, עד 120. מאחל לך שכל משאלות ליבך יתגשמו בימינו. אמן. מזל טוב אמירה. טוב, שלום לך אמירה יקרה, המון המון מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו מאחלים הרבה אושר ואושר, בריאות, נחת, אהבה, פרנסה. והמון נכדים. כן, נכדים, שתזכי להיות סבתא אפילו עוד השנה. וזהו, מאוד אוהבים, חיבוקים, נשיקות. והמון המון מזל טוב. המון המון מזל טוב. יאללה, אמירה, נתראה. אתה לא יודע לזרוק. אמירה, המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, אהבה, שגשוג, שכל משאלות ליבך יתגשמו, שתראי נחת מהילדים ובעזרת השם גם נכדים. אוהב אותך, אהבה ענקית, ענקית, ענקית. אני מוסר לאהבה בתור שיברך אותך. וואלה, אלי, איזה חופר אתה? אמא, המון המון מזל טוב, עד 120, המון אושר, בריאות, כל מה שאפשר לבקש. שתמיד תישארי כמו שאת, אוהב אותך המון המון המון. אמירה, מזל טוב, בריאות, עד 120, אושר ואושר, ותהיי אישה טובה, שיהיה הכל טוב, ונשמח. יש לנו חברים, חבל על הזמן, אין דברים כאלה, תודה גם להם, הרבה בריאות ושמחה, תודה ממני בני. אמא יקרה שלנו, שיהיה לך המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי רק מאושרת ושתדעי רק נחת מאיתנו הילדים שלך. אני אוהבת אותך המון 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 המון, ושתישארי כזאת אשת חיל כמו שאת. מזל טוב. אז כמו שראיתם, כפי שאומרים, יש לי אמא טובה עם אופי מדהים. אישה חזקה שמביסה כל מכשול ודואגת תמיד למשהו טוב לאכול. אשת אשכולות שכולם אוהבים, והנה היום כבר בת 60. אז אני פה לאחל מהלב לאישה מיוחדת שאני הכי אוהב. הרבה אושר, בריאות ונחת, ומצאתי חרוז אז רשמתי צלחת. לא חשוב איפה, לוס אנג'לס או מיאמי, אבל חשוב לי לדעת שגם אני מאמין. המבין יבין ופה נפסיק לכתוב, אז שולח אהבה, נשיקות ומזל טוב. אמא יקרה, המון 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 מזל טוב ליום הולדתך. מאחל בנך הבכור שהוא אוהב אותך מאוד, מתגעגע. מאחל לך המון בריאות, אושר, נחת, מזל טוב. אז יכולים לא חסר, אז אני לא הרבה במילים, רק אשתדל לעשות קצת סדר בדברים. זהו קומץ חלקי של אנשים שבהם נגעת בדרך, ויש כמובן עוד רבים שלהם לא פחות ערך. אין אישה כמוך מיוחדת, זה כבר ברור, גם אם לפעמים שוכחים להגיד או קצת באיחור. מלאה בנתינה, דאגה, אהבה ותמיד עם עצה טובה, תומכת, משמחת ותמיד תמיד נותנת ביד רחבה. נאחל לך אושר ובריאות ושתמיד תחייכי, שרק שמחה והצלחה ילוו אותך בכל דרך שתלכי. לסיום, אם תרשו בנימה קצת יותר אישית וקרובה, תודה על שתמיד עטפת אותנו באהבה. לפעמים אנחנו אותך קצת חולקים עם מאיה, עומר, טל והרבה חמודים. קצת מקנים אבל תמיד מפרגנים כי יודעים שבלב גדול ואמיתי יש מקום לרבים. תודה על כל שעשית ועושה תמיד. בשבילי, משיקו, אייל, אלעד, אלינור ואבא האחד והיחיד. והמון המון תודה לכל המשתתפים שעזרו לנו להעביר את מה שאנחנו יודעים כבר לפני כולם, שאת בלי שום ספק האמא הכי טובה בעולם.
נשמה וישא אותה אדם בלבבו. והיא עולם ילדות רחוק, והיא מבט של רוך וצחוק, והיא שיר ארס מלטף, והיא יצור שרק אוהב, מילה קטנה של חודרת פנימה. אמא בשעת עמל או הרהורים, בשעת דממה ובשירים, בשעת חריש האדמה, בשעת שלום ומלחמה, אתה לוחש מבלי מיסים, מילה שהיא הרבה מילים. אמא, מילה אחת וסיפורים יש בה אין סוף. אמא אשר נטעה בי אהבה, והיא לא בת חלוף, והיא החדר החמים, והיא פלאי הסיפורים, והיא עולם האגדות, והיא שעות מאושרות, מילה קטנה של חודרת פנימה. אמא בשעת עמל לא הרהורים, בשעת דממה ובשירים, בשעת חריש האדמה, בשעת שלום ומלחמה, אתה לוחש מבלי מיסים, מילה שהיא הרבה מילים. אמא אישה אחת ומה רבות בה הדמויות. אמא היא כל אותם הרגשות בין אושר לדמעות, והיא האופק הרחב אשר הזמן בו לא חלף, והיא הווה והיא עבר, והיא האושר במחר, מילה קטנה אשר חודרת אמא. בשעת שלום ומלחמה, אתה לוחש מבלי מיסים, מילה שהיא הרבה מילים. אמא מילה אחת קטנה ובעולם ומלואו. אמא המון המון מזל טוב. אוהבים, מתגעגעים. ושיהיה רק בריאות ואושר ושמחה עד 120. מחכים לבוא ולחגוג איתכם בארץ, נשיקות, מואה. Happy birthday, Amira. We love you, we miss you. מזל טוב אמירה, אנחנו אוהבים אותך, אבל שאנחנו לא יכולות להיות ביום הולדת שלך. אני ידעתי על היום הולדת ההפתעה שלך, אבל אני מאחלת לך מזל טוב. עד 120, הצלחה, חיים טובים, פרנסה טובה. בעזרת השם תחתני את הילדים שלך, שנה הבאה תהיי סבתא במהירה. ואנחנו נמצאות במיימי, והנכדות שלי בואו, יאללה. כן, כאן. כן. יאללה. אמירה, האמא השנייה שלי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב. שתהיי תמיד מאושרת, כמו שאת, שתמשיך לקרוא את כולם בקלפים, כמו שרק את יודעת. הרבה אושר, בריאות, אוהבת אותך. היום יום הולדת. היום יום... מערבל בטון. הוא מערבל בטון נפל. אוקיי, מההתחלה. 3, 4 ו... לא להפיל עוד פעם, זה מערבל בטון.
לנו יום הולדת שמח, עד 120, אליה את מפריעה. אליה, אי אפשר ככה, לא, תנתקי. מזל טוב. עד 120. מה? יום הולדת שמח. מה רואים קודם? מזל טוב אמירה. מה? מזל טוב אמירה. אני אוהב אותך. מה זה אתה? ברוקי להם, אייל. לא שיחה, טוב, מה קורה לך? מזל טוב אמירה, עד 120. מזל טוב אמירה, אוהבים אותך. עד 120, הכל בשקשוקה. יאללה, אני זורקת. מזל טוב אמירה. מזל טוב אמירה. אני מאחלת לך... לא, זה נכון. Happy birthday, אמירה. אוי! אז בקיצור, יצא מה זה בסדר איתנו. וואי, תראה, הנה הגיע הזכור שלנו. אמירה! מזל טוב. יום הולדת שמח! לא נכנסתי בדברים. אבל נו, מה? טוב, רק. די. לא, נו, די. תתעורר, אמירה בת 60. בת 60? מזל טוב. אמירה, מזל טוב. יום הולדת שמח. שמעתי את הצלצול. שמעתי את הצלצול, מה? ועליי לא תחליטי, את לא תחליטי עליי. יאללה אמירה, תביא כוס מים. אמא, המון מזל טוב, עד 120. בחצי הדרך יש לך עוד 60. תהנית, לא משנה. אמא היקרה, המון מזל טוב. אוהב אותך, נחבר לך. אושר ואושר והמון בריאות. אוהב אותך. מזל טוב. מלאה בנתינה, דאגה, אהבה ואימוצה טובה. נאחל לך תודה על כל שעשית ועושה תמיד בשבילי, מושיקו, אייל, אלעד ואבא ואלינור. כן, מה נעשה? לא קשורה. אז אני פה לאחל ישר מהלב לאישה שאני הכי אוהב. אני פה לאחל ישר מהלב לאישה מיוחדת שאני הכי אוהב. אמא, לא. אני אוהבת אותך המון מזל טוב, באתי להגיד. לא משנה,